בוקר טוב מוריי ורבותיי, לכבוד הוא לי לתת שיעור לכל אלו שאצלם הבית כבר נקי. אז אם כיוון שבכל אלו שביתם נקי עסקינן, אז היום היא שלוש. מה? כמה משונים, מה נשתנו? לא משנה הבריאות. טוב, אני מזמין את הציבור היום אחר הצהריים ביום לימוד מעניין, הציבור מוזמן. אני אומר לכם מה אני רוצה לעשות עכשיו. אני רוצה לעסוק במצווה לספר ביציאת מצרים שנעשה בדיוק בעוד שבוע. אבל אני רוצה ברשותכם לדון בספקטרום של מצוות סיפור יציאת מצרים. אתם יודעים איך אומרים ספקטרום בעברית? מקשתת. מקשתת. ככה לימדו אותי, מקשתת. כמו שהאינטרנט זה מרשתת, פה זה מקשתת. אין? מקשתת, המקשתת, הספקטרום של מצוות סיפור יציאת מצרים. ואני אגיד למה אני מתכוון. אם אני מסתכל בדברי הרמב"ם במקור מספר אחת, כאשר הוא מגדיר את המצווה שאנחנו מצווים לעשות בליל הסדר, אז לכאורה הוא מגדיר אותה בצורה מאוד הגיונית. מצוות עשה של תורה, לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15 בניסן. אגב, אני לא נכנס כרגע לשאלה האם בליל 15 בניסן את מה זה מגדיר? את הזמן של הניסים או את הזמן של הסיפור? על כל פנים, אבל המצווה היא לספר מהו הנושא של הסיפור. הנושא של הסיפור הוא סיפור יציאת מצרים. מה שקרה במצרים. דעקה, שכידוע לנו, אחד מן הכללים היסודיים במצווה לספר ביציאת מצרים, הוא הכלל של מתחיל בגנות ומסיים בשבח. ועל הכלל הזה, שמתחיל בגנות ומסיים בשבח, ישנה מחלוקת בגמרא בערבי פסחים, בין רב ושמואל. בשאלה האם הגנות הזאת היא גנות פיזית, או היא גנות ושבח רוחנית. אנחנו, ילמד אותנו הרמב״ם, נוהגים גם את זה וגם את זה. ולכן אומר הרמב״ם במקום מספר 2, וצריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח. אגב, זה אחד משלושת ההבדלים שמונה רב חיים מבריסק בין מצוות סיפור יציאת מצרים לבין מצוות הזכרת יציאת מצרים, שהיא נוהגת בכל יום. אחד ההבדלים, אומר רב חיים, זה דרך שאלה ותשובה. השני זה מתחיל בגנות ומסיים בשבח, למור הסיפור מפורט, ולא כמו הזכרת יציאת מצרים, שדי להזכיר את העובדה. והדבר השלישי הוא ההמחשה. כל שלא אמר שלושה הדברים אלו, לא יצא ידי חובתו, פסח מצא ומרו. אז מתחיל בגנות. כיצד, אומר הרמב״ם, מתחיל ומספר, שבתחילה היו אבותינו בימי תרח ומלפניו כופרים, וטועים אחר ההבל ורודפים אחר עבודה זרה, ומסיים בדת האמת שקרבנו המקום לו והבדילנו מן הטועים וקרבנו לייחודו. זהו הפן הרוחני. הייתה לנו גנות רוחנית ועכשיו יש לנו שבח רוחני. וכן, והנה הדעה השנייה, אני קורא במקום מספר 2, וכן מתחיל ומודיע שעבדים היינו לפרעה במצרים וכל הרע שגמלנו. הוא מסיים בניסים ונפלאות שנעשו לנו ובחירותנו. והוא שידרוש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה. כל המוסיף ובעריך מדרש פרשה זו, הרי זה משובח. על ההלכה הזאת יש לי הערות רבות, ואני רוצה ללכת בהן אחת לאחת. תראו, הערה ראשונה, הנה ראינו שהרמב״ם כולל את שתי הדעות. למור, זו הגורסת שגנות ושבח זה רוחני, וזו הגורסת זו שגנות ושבח זה פיזי. אז תראו, את הדעה שזה פיזי, אני בהחלט מבין. הלא מה כתוב? עבדים היינו לפרעה. איפה? במצרים. ואז נעשה לנו, ובחירותנו. איך קוראים לתהליך הזה שהיינו עבדים לפרעה במצרים, ואחרי זה, אופ, נהיינו פתאום בני חורין. זאת יציאת מצרים. אבל תסבירו לי. היו בתחילה, היו אבותינו בימי תרח ומלפניו. את הסיפור שלכם של מזלמן בטח סיפרתי לכם על הברית מילה, בטוח. לא? לא יכול להיות.
מה? תזכיר את הסיטואציה, אבל לא זוכרים. מה? הכל, כן. אפשר להתחיל את השיעור בהתחלה, ולא תשימו לב. אז אני, אתם יודעים מה, אני אספר לכם את הסיפור מראשיתו ועד סופו. אחרי שנפטר הרב אליהו זצ"ל, קראתי באיזשהו אלון פרשת שבוע את הסיפור הבא. רב אחד, היום זה רב אחד היישובים, שהיה חבר של בנו של הרב, של רב שמואל אליהו, רבה של צפת, בא והתארח בבית הרב. טוב, בשולחן שבת, טוב, התגלגל הדיון לשאלת השימוש בפלטה של שבת. הרב אליהו כידוע היה מחמיר גדול בענייני פלטה של שבת, ושני הצעירים התווכחו מולו. הם אמרו בכו, הוא אמר בכו, וכולם נשארו בעמדותיהם. זה הטלפון שלי. מורדכי, זה הכל בגללך. אתם יודעים, אני אענה רגע, זה פשוט בקשר ליום עיון, אחרת לא יהיה יום עיון. אני עכשיו במקביל עושה שני דברים. טוב, רק שנייה. המצלמים אותי שאני עכשיו ככה באמצע השיעור עונה, יחשבו שזה, אוי ואבוי. טוב, בקיצור, באמצע הסיפור מותר. אז בקיצור, חלפו להם כמה שנים, והרב רב שמואל התחתן. כן, באמצע, אני יוצר באמצע שיעור בגללך. כן. לא קריטי, לפי, תמיד לפי המודעה, רק אני... מצוין, בסדר גמור, 100%. בסדר, לא להטריד אותי עוד באמצע השיעור, כועסים עליי פה, כולם מסתכלים עליי ככה. מספיק, כן, אפילו 150 אולי, אני חושב, לא יודע. 175 כזה. 175, יאללה, להתראות. טוב. בקיצור, אז אחרי כמה שנים, הרב שמואל התחתן, ואז שבת אחת הרב אליהו בא אליו, להתארח, אבא בא להתארח. אז הוא לא יודע מה לעשות עם הפלטה. אז את מי שואלים? את אבא. אז הוא הולך לשאול את אבא מה לעשות, אז אבא שואל אותו, מה אתה עושה כל שבת? אז הוא לא, אני משתמש. אז הוא לא, גם השבת תשתמש. טוב, בא, הרב אליהו הכין, חיבר את הפלטה, ומה קרה בשבת? הפסקת חשמל או קצר בפלטה לא עבדה. עכשיו אני שואל אתכם, איזה חצי של הסיפור אתם אוהבים יותר? את החצי הראשון או את החצי השני? יש כאלה שאוהבו יותר את החצי, איזה נס, איזה... אני אוהב יותר כשלעצמי את החצי הראשון. ולא בגלל שאני כזה אפיקוירס, אני גם אפיקוירס, אבל בגלל שאני גורס שסיפור טוב הוא סיפור כזה שיכולל, הוא מסוגל לחולל שינוי בלב השומעים. יספרו לי שהרב אליהו עשה ניסים. מה זה עוזר לי? נו, אז מה אתה רוצה שגם אני אעשה ניסי? אני לא אעשה ניסי. אז מה זה עוזר לי? יופי. אז אני אגיד, יופי. זה המקסימום שאני יכול להגיד, כל הכבוד. לעומת זאת, סיפור עם מסר, אז אני יכול לקחת. וגם המסר, גם אם אתה מחמיר בדבר מסוים, כשאתה מתארח אצל מישהו, תנהג כמנהג על הבית, אל תבייש אותו. זה מסר שאני יכול לאמץ אותי בחיי שלי. בקיצור, היה איזה כנס רבנים שהשתתפתי בו, ובשולחן ישב הרב יעקב מידן, ראש שיבת הר עציון, הוא שמע את הסיפור, אומר, בוא אני אספר לך סיפור. בצעירותי הייתה לנו איזו שאלה בדיני ממונות, לי ולאחי, והחלט שאני אלך לשאול רב שמזל מנו ירבך. הייתי בחור צעיר, הלכנו, רב שמזל מנו היה בדרך לשיעור, ואז שאלתי אותו שאלה, אז הוא אמר לי, תשמע בחור צעיר, כשאבא זה משהו, זה לאו כאן לבורך או ליאנקל, זה הוא נותן את זה לבני, משהו כזה. אז אמרתי לרב, מה, לרב יש רוח הקודש? אמר לי, למה? הוא אומר, אנחנו שני אחים, בורך ויאנקל. אז הוא אומר, כשמזמן ניצר, הוריד את הספרים, הוא אומר, תקשיב בחוץ העיר. היה פעם סיפור כזה, היה פעם רב מועל. כן? היה פעם, זה הסיפור האחרון, זה האחרון. זה מצווה לספר מציאת מצרים. בקיצור, אז הוא אומר ככה, היה רב מועל שבא למול, וטוב, מה, אלוקינו קיים אותנו, קיים את הילד הזה לאביו אמו, ויקרא שמו בישראל. אומר רב, אוי, שכחנו להחליט, איך יקראו לו? אז אומר לו הרב המועל, לך מהר לאשתך,
אתה זה, טוב, הוא הולך, דנים, דנים, הוא איזה רבע שעה. המוהל נגמר לו הסבלנות, הוא אומר, יקרא שמו בישראל אברהם. טוב, חוזר פתאום האבא, שואל אותו המוהל, נו, הגעתי למסקנה? הוא אומר, כן. הגענו למסקנה שיקרא שמו בישראל אברהם. אז הוא אומר לו, הרב, אני כבר הודעתי. אז הוא אומר לו, מה, לרב יש רוח הקודש? אז הוא אומר לו, מה פתאום? אני ראיתי שאבא הוא כזה תרח, הגעתי למסקנה שבנו אברהם. אגב, עכשיו תשמעו פשט בסיפור של סיפור של שם זלמן סיפר. אתם חושבים שאני מספר לכם סתם בדיחות, מבזבז את הזמן? סיפור של שם זלמן. אמר לי הרב מידן, למה רב שלמה זלמן פתאום עצר והיה צריך לספר לו בדיחה, לא חבל הזמן, אני אומר לשיעור. אמר רב שלמה זלמן פחד שיתחילו עליו לספר עליו מעשה ניסים. אז הוא עשה מזה צחוק, מועל תרח וזה, זה, רב שלמה זלמן. אז בקיצור, אז אני לא מבין, את הדעה השנייה, אני מבין, זה יציאת מצרים. אבל פה, מתי אני אומר, מתי הייתה הגנות? בימי תרח ומלפניו. ואחרי זה מה? הוא מסיים בדעת האמת שקרבנו המקום לא והבדילנו מן הטועים. איפה זה היה? איפה קרבנו המקום לא? בהר סיני. אגב, סתם בסוגריים. אני הייתי אומר, אם מתחיל בגנות רוחנית ומסיים בשבע, הייתי אומר, פעם היינו עובדי עבודה זרה ועכשיו אנחנו כבר לא. איך קוראים לתהליך הזה? חזרה בתשובה. זה לא מה שמתואר פה. לא אנחנו חוזרים בתשובה, אלא מה? הקדוש ברוך הוא בחר בנו. אנחנו משמחים את הקדוש ברוך הוא, לא את עצמנו. כפה להם, כן, כפה להם מוטי. אז זאת החיים של התשובה. איך אתה אומר, תשובה קדמה לעולם. מוטי, תשובה קדמה לעולם. שבע, לא לגבי כל פרט. בקיצור, המונח חפה תשובה, אבל לא... אז אני לא מבין, מה זה קשור ליציאת מצרים? אתה מתחיל לפני, תרח ולפניו. מסיים בהר סיני, מה זה קשור ליציאת מצרים? מפה אנחנו רואים שסיפור יציאת מצרים הוא לא רק נקודה. הוא חלק משמעותי מאוד, אבל הוא חלק מתהליך. בצאתכם ממצרים תעבדון את האלוקים על ההר הזה. זאת אומרת, יציאת מצרים נועדה לעקור את התהליך שהתחיל בתרח ומסתיים בהר סיני. זאת אומרת, יש לו משמעות הרבה יותר רחבה. אני רוצה עכשיו לתת דוגמה לצד הזה ולצד הזה. תסתכלו למשל, במקום מספר 3, באה משנה ברורה ודן, דווקא לגבי מצוות זכירת יציאת מצרים. זו מצווה יומיומית. הרי לא כתוב כשאני מזכיר יציאת מצרים, מה אני צריך להזכיר? מה אני צריך לומר? אז כתוב ככה, היית בשס, אם אמר הלכה, שמוזכר ביציאת מצרים, יצא ידי מצוות הזה שזכירה. אם אדם בא והזכיר, זה הלכה קצרה. ובהלכה הזאת מוזכרת יציאת מצרים. אתם יודעים את אותו מקום שהיו אומרים הלכה קצרה, ורבחנניה ונקשיא אומרים קדיש. בא אחד להתעצבן כל פעם שאומרים זה שתי שורות, ואומרים, תבינו, זה לא קרה על פי הלכה. אם אומרים הלכה קצרה, זה לא מספיק בשביל להגיד קדיש. אבל זאת הלכה מאוד חשובה. רבחנניה ונקשיא אומר, ואז אמרו קדיש. כן, אז גם פה, אתה אומר הלכה קצרה, זהו. אומר על זה המגן אברהם, כל שכן, אם אמר שירת הים, יצא. שירת הים, אני בוודאי מזכיר את יציאת מצרים. אומר החתם סופר, אני לא מסכים. מה כתוב? למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, ולא די במה שיזכור שעבר הים, והסכים עמו הגאון רב עקיבא איגר, אז הנה החתן והמחותן מסכים, והחותן מסכימים. אין? לא. הנה רואים, מצוות זכירת יציאת מצרים, אין? מה? שדווקא בנקודה, לא הסתכלות רחבה, אדוני, בדיוק על היום אתה צריך לספר. מצד שני, תראו, הרמב"ן בהקדמה שלו לספר שמות, במקור 4 אומר ככה, כשאנחנו מסתכלים על חמשת חומשי תורה, אנחנו רואים שיש להם שמות ששלושה מתוכם עוד יכולים להוות כותרת משמעותית. זאת אומרת, כשאני אומר ספר בראשית, ספר בראשית באמת עוסק בבראשית. כשאני אומר במדבר, ספר במדבר עוסק במדבר. ספר דברים הוא נאומו הגדול של משה רבינו, זה אני יכול. אבל אם היו אומרים לכם, תשמעו, יש ספר שקוראים לו ספר שמות. הייתם יכולים לנחש במה הוא עוסק? ספר שהתחלנו השבת, ויקרא. נובוס, מה השם? לכן הרמב"ן נותן שמות יותר מהותיים. הספר הראשון הוא קורא ספר היצירה. לספר השני הוא קורא ספר הגאולה.
מה דעתכם על השם הזה? מוצא חן ביניכם או לא? מוצא חן ביניכם. מה שמאכילים אתכם, אתם אוכלים. למה זה טוב? זה פה גם את השיבוד. זהו. אז אבי אומר קושייה קטנה, אני מסכים. יש בו כמה פסוקים של השיעבוד. אין גאולה בלי שיעבוד. כן? אבל תגידו לי, זה... יפה! אומר רבי שמעון, זה חצי תשובה? תקבל 5 נקודות. למה? תשמע, זה אני יכול להביא, תשמעות, והער, הבו, ושלח, אני לתרון, אני... תגידו לי אחרי זה, מה יש אחרי זה בספר שמות? יש מתן תורה, יש פרשת משפטים, יש 4 פרשיות שעוסקות במשכן. זה גאולה? אומר הרמב"ן, כן. זאת אומרת, אומר הרמב"ן, תסתכלו, אין? והנה הגלות, אני קורא באמצע, אין? מ5 שורות האחרונות, הגלות איננו נשלם, מתכוון היציאה מן הגלות, עד יום שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. וכשיצאו ממצרים, אבל בי שיצאו מבית עבדים, עדיין יחשבו גולים. כי הוא בארץ לא להם לבוכים במדבר, וכשבאו על הר סיני, ועשו המשכן, ושב הקדוש ברוך הוא, וישרה שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלות אבותם, שיסוד אלוה עליהם, והם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. ולכן ישנם בספר הזה, בשלמו עניין המשכן, ויות כבוד השם, מלא אותו תמיד. כן, לא שייך לדבר, רק התחלת דגאולה. כשיית מצרים זה התחלת דגאולה. אבל מה עם הצד הרוחני? ולכן, אומר הרמב"ן, כן, גם פרשיות המשכן, הן חלק מספר הגאולה. הן מחלק התהליך שמחזיר את עם ישראל למצב שיש בו כבוד השם. זאת אומרת, לכן תהליך הגאולה הוא תהליך הרבה יותר רחב. עכשיו שימו לב. עכשיו אני ברשותכם רוצה לחזור לרמב"ם במקום מספר 2, ולהעיר עוד הערה. הרמב״ם מלמד אותנו דבר שאנחנו אולי לא שמים לב בליל הסדר. אם אני אשאל אתכם, מוריי ורבותיי, תגידו לי בבקשה, אני מטיל עליכם משימה. המשימה היא לכתוב את הגדה של פסח. אבל למרות לשונכם האגנונית וסגנונכם המשובח, המטרה היא שאתם תשתמשו בפסוקים מן התורה כדי לספר ביציאת מצרים. מאיזה ספר הייתם לוקחים את הזה? מאיזה ספר? שמות, מה השאלה? גם תהילים. כך, מוטי רוצה תהילים. בואו שזה בעשר תהילים, עוד מעלה. צאת ישראל מצרים, בית יעקב מעם לא יש. בסדר. אבל קודם כל שמות. אתם יודעים, מוריי ורבותיי, שימו לב. בא הרמב״ם במקום מספר 2 ואומר, אתם יודעים מאיפה להתחיל בגנות ולסיים בשבח? והוא שידרוש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה, וכל המוסיף ומעריך מדרש פרשה זו, הרי זה משובח. מה זה פרשה זו? דברים חבל. מה זה דברים חבל? זו פרשת מקרא ביקורים. מקרא, לא וידוי מסר. מקרא ביקורים. זה שכן של וידוי מסרות. אין? מקרא ביקורים. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לרשתה וישבתה וחשלת בה, ולקחת מראשית פרי אדמתך, אשר תביא מאדמך, אשר השם אלוקיך נותן, שמת בתינו, ואתה אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, הארמי עובד אבי ביום מצרים. עכשיו, תשימו לב, תעשו שיעורי בית, ותיקחו את ההגדה, ותיקחו את המגיד, ותראו שרובו של המגיד במה עוסק, באותה פרשה קטנה של פרשת מקרא ביקורים. אנחנו לוקחים אותה ומפרקים אותה ליחידות. צאו למד מה ביקש לבן הארמי לעשות, שפרעה לא גזר אל הזכרים, ולבן ביקש לקרוא, שנאמר, ארמי עובד אבי. וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. ויגר שם מבתי מעט, מלמד שבשבעים נפש ירדו אבותינו למצרים. וכולי. אל תשימו לב, אני הייתי עושה לכם עכשיו ניסיון, והייתי לוקח אחד ואומר לו, תקרא פרשת מקרא ביקורים. אחד תקרא מהאגדה, ואתם תראו שאנחנו הולכים פסוק, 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 ואנחנו, מה שעושים, מפרשים אותו, דורשים אותו. לפעמים, בדרך כלל, בהתאמה לפסוקים של ספר שמות. אין, לפעמים לא. אגב, הייתי לכם דוגמה נפלאה. ויראו אותנו המצרים ויענונו, כמו שנאמר. עכשיו תגידו לי, אם אתם הייתם עכשיו צריכים להביא, לביירו אותנו המצרים, פסוק מספר שמות, מה הייתם מביאים? מה? ויבינו בני ישראל בפרך. לא, זה לא מה שמביא בעל ההגדה. אתם יודעים מה? ויירו אותנו המצרים והיינו כמו שנאמר, והיה,
כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. זה דברים שמי אומרים? המצרים אומרים. המצרים אומרים, הם גיס חמישי. מה זה קשור לביראו אותנו המצרים? פה הם לא עינו אותו. מה זה ביראו? התשובה היא, שבעל ההגדה אומר, למה כתוב ויראו אותנו? איך היה צריך להיות כתוב? ויראו לנו. ויראו אותנו, זה דבר אחר. עשו אותנו רעים. העלילו אנחנו עלינו שאנחנו רעים. ואמרו, והיה כינוס, איזה מלחמה. אנחנו אבן אחת לא זרקנו, מה עשינו אינטיפאדה? אז זאת אומרת, וכאן באה השאלה, וכאן הבן שואל, למה צריך ללכת ככה? אבל הם קיבלו מכות, אז זה לא... אז כן קיבלו. לא, אבל מה שאומרים, ויראו אותנו, פירושו דבר, הם אמרו עלינו כאילו שאנחנו רעים, ולא היינו רעים. אבל הם חטפו. אחר כך, חטפו בדרך. אבל פה אנחנו לא... שימו לב, למה ללכת ככה? למה לדרוש בדרש פרשה זאת? למה ללכת לשם? מה חסר לך בספר שמות? התשובה כנראה היא התשובה הבאה. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אתם יודעים מה הבעיה של הפסוקים של ספר שמות? הם לא כאילו. הם אמיתיים לגמרי. אז הם לא מתאימים. אנחנו מחפשים לספר את זווית ההסתכלות של יציאת מצרים בזווית ההסתכלות של מי שכאילו היה במצרים. אתם רוצים לראות פרשה של מישהו שהיה כאילו במצרים? והיה כי תבוא אל הארץ, אומרת פרשת ביקורים. מדובר במישהו שגר בארץ. הוא אולי כבר דור רביעי בארץ, אולי דור שביעי בארץ, ופתאום הוא רואה איזה טעינה שמקרא, ואגב יש פה וורט נפלא של מנחם זמבה. הגאון מנחם זמבה שנהרג בשואה, מגדולי אירופה. הרב פרנקל, אגב, רבה של תל אביב, היה תלמיד שלו, הוציא נדמה לי גם החידושים שלו, החותנו של הרב לאו, והוא אומר ככה, כתוב במשנה, בביקורים, יורד אדם אל תוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, ענבים שביקרו, רימונים שביקרו, עוטף בגמי וכו'. שלוש דוגמאות, תאנים, ענבים ורימונים, למרות ש... שיבת המינים, סליחה, למרות שכבר אמרתי את התשובה, ביקורים זה מצווה שנוהגת בשיבת המינים, אבל לא רק שלוש דוגמאות. אומר מנחם זמבה, למה דווקא שלוש הדוגמאות? תפתחו את פרשת המרגלים ותסתכלו מה היה שם. אתם יודעים מה היה שם? ואת הענבים ואת הרימונים ואת התאנים. זאת אומרת, מצוות ביקורים היא תיקון לחטא המרגלים. המרגלים לקחו פירות כדי לצאת החוצה מארץ ישראל ולדבר בגנותה של ארץ ישראל. מצוות ביקורים היא הפוך, לקחת את הפירות לתוך המרכז, לבית המקדש, ולהגיד כמה הארץ היא טובה. כן, אז כך אומר, זה התיקון. אבל על כל פנים, בא אדם שגר בארץ, ופתאום בנית ואמרת, מה הוא אומר בהתחלה? ארמי עובד אבי, בסדר. ויגור שם, בסדר. ויראו אותנו המצרים ויענו. מה, אתה היית שם? אתה לא דור שלישי בארץ? מה זה ויראו אותנו? ויענו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם, וישמע קולנו, אין? ויוציאנו, ויביאנו. מה זה, יהודי רב דורי זה. זה כאילו. פה אתה מספר במשקפיים של יהודי שרואה כאילו הוא יצא מצרים. זה מה שאתה צריך לעשות. הלאה. יש עוד נקודה לטעמי מדהימה על הארמי עובד אבי שאומר המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג אומר, תשמע, מה הגיע לבן להגדה של פסח? איך הוא הגיע? אנחנו מספרים ביציאת מצרים. לבן לא קשור ליציאת מצרים. איך הוא הגיע? אלא מה תגיד? אנחנו מתחילים את כל אלה שרצו לעשות רע לעם ישראל. פרעו הוא אב טיפוס, יש עוד לפניו ויש אחריו. אז אנחנו מתחילים בתחילת אלו שיעשו... סליחה, יש עוד מישהו שרצה לעשות רע ליעקב. איך קוראים לו? עשיו. פה אתה לא צריך דרשות ולא פלפולים ולא לימודים. זה כתוב במפורש. שואל המהר"ל מקור חמש, יש לך להתבונן. איך הניח מה שרצה עשיו לעשות ליעקב? התחיל בלבן הארמי. ומה שרצה עשיו לעשות ליעקב הוא מתואר בכתוב אצל לבן. לא נתבהר בכתוב. אדרבה.
זה כתוב במפורש. שאלה ראשונה. שאלה שנייה. אז מה? ופרו? פרו? בסדר, הוא לא רוצה שיצאו. מי אמר לך שזה היה? אבל מי? אבל לפני רגע למדנו שאנחנו מדברים גם על הפיזי, גם על הרוחני. דבר שני אומר, אנחנו אומרים, תשמע, פרו צדיק. מה פרו צדיק? הוא גזר רק על הגברים, על הזכרים. ואילו הוא לבן, כי יש לה קורא את הכל. אומר, אמר, אני לא מבין. זה נכון בהתחלה. תגיד לי, אחרי שבני ישראל ברחו, ומצרים נוסע אחריהם, מה, הוא היה, לא היו שם, לא היו טנקיסטיות בטנקים, הוא לא היה הורג אותם גם? מה זה, המלחמה מגדרית? מה, שם הוא לא היה הורג את הנשים? מה, היה לו משהו רק נגד הגברים? בא המהר"ל, עונה תשובה מדהימה, ואומר ככה, תראו שלוש שורות מהסוף, דע כי במאמר הזה גילו דברים הרבה מאוד, כי יש לישראל מתנגדים לא כמו שאר מתנגדים שבאו בשביל סיבה, אבל יש להם לישראל שונאים ואויבים מבלי סיבה. וזה דווקא בישראל, שאיזו אומות שונאיהם מבלי שעשו להם דבר ויבוא התנגדות עליהם. איך קוראים לזה בעברית? אנטישמיות. תופעה מדהימה. הייתה היום, ארצות הברית של המאה ה-21, תופרח, שוברים לך שם המצבות. סיפר לי מישהו שגר בשוודיה כמה שנים, ולא חסר שם אנטישמיות, שפעם הוא פגש מישהו, אמר לו, תגיד לי, אתה ראית פעם יהודי, איך נראה? אבל לא. אז איך אתה אנטישמי? אתה לא יודע איך יהודי נראה? אתה אנטישמי. אני פעם עשיתי קורס של אוניברסיטה הפתוחה, שנקרא בימי שואה ותקומה. קורס על השואה, והיחידה הראשונה היא קורס על אנטישמיות. וזה דבר מדהים. אתה רואה תולדות הרוח האנושי, ואתה רואה כל מיני זרמים, שכל אחד בעצם עומד בסתירה לזרם השני. אחד זה, אתה רואה פרוטסטנטים וקתולים, ומצד שני השכלה, ומצד שני זה... וכולם פתאום זה בא לידי ביטוי, אופ, באנטישמיות. איך גם אלה, הם חולקים בכל דבר, דבר אחד יש להם כל צנצה, שונים את היהודים. יש להם ישראל בלי סיבה. וממילא, אומר המהר"ל, מה אתה רוצה, עשיו? עשיו זו מחלוקת לגיטימית. מריבות בין בני אדם היו וגם יהיו. אפילו מריבות בין אחים היו ויהיו. עשיו זה לגיטימי, מי שגונבים לו חורה וברכות, תאמין לי, זה, יש בזה איזה רציונל. לבן, מה עשו לו? פרעו לפני, מה עשו לו? בואי, כי תקרא למלחמה. מה אתה רוצה? הצילו לך את כלכלת מצרים. מה אתה מעליל? מה אתה מעליל? אחרי זה אתה אומר שהוא היה הורג גם את האנשים. אחרי זה לא אנטישמיות. אחרי זה ברחו לו עבדים, עיכו אותו 10 מכות. גם אני הייתי מכה מישהי, מכה אותי 10 מכות. זה רציונלי. יוצא שפרשת ארמי עובד אבי, אם תרצו, ערס האנטישמיות, השנאה הבלתי מוסברת ותחנותיה הראשונות, לבן מחד ופרעו מאידך. אני חושב שזה הסבר מאוד מעניין. בואו נתקדם הלאה. ראינו שהספקטרום של מצוות סיפור יציאת מצרים הוא הרבה יותר רחב מאשר הנקודה של יציאת מצרים, ובואו נראה איך הגרא לוקח ופותח לנו את זה. נוהגים לפתוח את הדלת מקור 6, למזוד כוס לכבודו של ינון הנביא, ולהכריז שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך. אגב, אני מוכרח לומר לכם הסבר ששמעתי פעם, שתדעו שזה לא המצאה, זה הסבר ששמעתי מהרב לבנצה שליטה, בשם רב שמואל רוזובסקי, זה צהל ראש שיבת פוניביץ'. והוא אמר ככה, אתם יודעים למה פותחים את הדלת? אבל אני אגיד לכם למה פותחים את הדלת. כשהיו עושים את הפסח בירושלים, בזמן שבית המקדש הקיים, קשה לדמיין איזה כמויות של יהודים היו בתוך ירושלים שבין החומות, לא בבית וגן. יושבים צפופים, לא תוציאו מן הבית חוצה, לא יוצאים החוצה, צולים את הזה. תארו לכם שהיה יום קצת מעל הממוצע, אחד הטמפרטורות, כולם יושבים נוטפי זהה, אבל אסור לצאת החוצה. כשגומרים לברר ברכת המזון, פותחים את הדלת, עולים אל הגג, להגיד הלל, שיש קצת אוויר. זה לא אני אומר, אמר שמואל רוזובסקי. אבל, על כל פנים אנחנו רואים שאנחנו שוזרים בתודעתנו
את פתיחת הדלת עם אליהו הנביא. סיפר לי רבי יעקב שפירא, חשיבת מרכז, שאצל אבא שלו, בסדר, היו באים לפתח ושרים סעוד שערים. אליהו הנביא בא. היום לכל רבי שרים זה, אליהו הנביא ודאי, שרים ממש סעוד שערים. אז עכשיו זה עם אליהו, ומוזגים כוס לאליהו. בא הגאון מבילנה, שוזר לנו את כל הדברים הללו ביחד, ובעצם מחלק לנו את ההגדה של פסח לשני חלקים. שימו לב, כן? אומר הגאון, מקור שבע, מובא בשם הגר"א לפרש טעמו, ובירושלמי פסחים מפורש טעמם של ארבע כוסות כנגד ארבע לשונות של גאולה. והוצאתי והצלתי ולקחתי. אגב, אני תמיד אוהב לשאול אנשים מה ארבע לשונות של גאולה, והם לא עונים נכון. למה? כי מה הם אומרים? והוצאתי והצלתי ולקחתי וגאלתי. אצלי בתורה לא כתוב ככה. איך כתוב אצלי בתורה? גם אצלכם בתורה. והוצאתי והצלתי. זה לא מדובר על מה שהיה כבר. הקדוש ברוך הוא לכן אמור לבני ישראל, אני השם, הוצאתי אתכם וכו'. זה מה שאני הולך לעשות. אבל יש גם לשון חמישית, והיא והבאתי. והבאתי. אגב, כמו שצריך לדעת, שאומרים קריאת שמע וגורמים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לא אומרים ואהבת את השם אלוקיך. כי ואהבת זה מה? שעבר. אני זוכר שהיית ילד קטן ואהבת גלידה. אלא זה ציווי. ואהבת את השם אלוקיך. אגב, זה מסוג הדברים שבפשטות, כשבעל קורא טועה בהם, צריך להחזיר אותו. מה שזה משנה את המשמעות. כסף, כסף לא משנה את המשמעות. תאמינו לי שלי לא משנה בכלל אם יש לי בכיס כסף או כסף. זה ממש לא משנה לי. זאת המשמעות. אבל, והבאתי והבאתי, צריך לחזור. אם כי, שמעתי בשם שלמי זלמן אוירבך, שאמר שכיוון שבדיבור היומיומי אנחנו לא מבדילים, בדיעבד לא צריך לחזור. וסיפר לי הרב שטיין, דפו, שלמד בכל תורה, שנימה לי רב קונשטט, ראש הישיבה הרי לא הסכים איתו, ולכן תלוי מי היה ראש הישיבה, באותו זמן, בזה זה היה תלוי אם חוזרים או לא. שלמי זלמן, לא היה מחזיר, ראש הישיבה אחר כן היה המחזיר. כל פנים, אז, והבאתי, אנחנו לא מוזגים, דהיינו לעתיד לבוא, ולכם מניחים עוד כושו לגאולה העתידה. אומר הגר"א, אתם רוצים לדעת מה זה הכוס החמישית? הכוס החמישית היא כוס הגאולה. היא הכוס של אליהו הנביא. מי הוא הרבה של הגאולה? בו יום השם הגדול והנורא. מי משיב לבבות על בנים ולב בנים? זה אליהו הנביא. ולכן, וכי הלו הכוס החמישית היא והבאתי. והבאתי פירושו של דבר, והבאתי את כל עם ישראל כולו בחזרה אל הארץ הזאת. לזה קוראים הגאולה. אז לכן אנחנו שמים את כוס הגאולה, שהיא כוסו של אליהו הנביא. והטעם, הוא אומר שמפסיק את ההלל, שהחצי הראשון קאי על גאולת מצרים, וחצי השני קאי גלותינו, גאולתנו לעתיד. שימו לב, אומר הגר"א דבר מרתק. אתם חשבתם עד היום שיש לכם אגדה אחת? לא. אין. הקנייד הלך מפסיקים בין סוג אחד של אגדה לסוג שני של אגדה. החצי הראשון של אגדה הוא היסטוריה. שם אנחנו עם הפנים אחורה. שם אנחנו מסתכלים על יציאת מצרים. מחצית השנייה כמעט לא מתואר יציאת מצרים. אנחנו עם הפנים קדימה. אל הגאולה השנייה. לכן מתחילים אשפוך חמתך שאין מתרומם קרן הצדיקים עד שיכלו הפושעים. ולכן מתחיל בשפוך חמתך ואחר כך אומרים לא לנו. אין? זאת אומרת, אז יוצא, הנה דיברנו על הספקטרום הרחב. המחצית הראשונה של ההגדה היא ההיסטוריה. המחצית השנייה היא עם הפנים קדימה. ואגב, למה? אין, אנחנו תסתכלו במקור 10. על זה הזכרתי קודם את הגאון רב אברהם שפירא, והוא אומר כך, נראה שהטעם שיש לסמוך להודעה ליציאת מצרים את הציפייה לגאולה לעתיד, ומשום שקודם יציאת מצרים נאמר בכתוב, ויאמר משה אל אלוקים, הנה אנוכי בעל בני ישראל, אמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי, מה שמו, מה אומר אליהם? ויאמר אלוהים אל משה, תזכרו איזה שם מעניין יש לו לקדוש ברוך הוא, אהיה אשר אהיה. מה זה השם הזה? אין?
אז אומרים הגמרא בברכות אומרת, אני הייתי עמכם בשיעבוד זה, ואני אהיה עמכם בשיעבוד מלכויות. מישהו אחר ניסח את זה אחרת, את הגמרא הזאת. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. זה הפשט. זאת אומרת, יציאת מצרים היא דגם רחב הרבה יותר. אנחנו לא נעצרים פה, אלא אנחנו ממשיכים הלאה. אין וכולם כלולים, ועל כך נאמר בתפילה, שירה חדשה, שילחו גולים של שפת הים, וכולי, יש פה שירה חדשה, גם לעתיד לבוא. ואגב, לכן, אנחנו אומרים, ראינו בשירת הים, תסתכלו הכל 12, אז ישיר משה ובני ישראל, וכידוע השאלה המפורסמת היא, כן? למה אז ישיר, לכאורה צריך להיות אז שער. אז רש"י מביא שתי תשובות, אחת על פי הפשט שאף אחד לא זוכר, ואחת על פי הדרש, והיא מה? מכאן רמז לתחיית המתים מן התורה. זאת אומרת, הנה אתם רואים שבפסגה, הרי מה כתוב שם? ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. כאן בעצם הפינאלה של יציאת מצרים, כי הנה פה מצרים מושמדים. אנחנו יודעים, ומשה מעביר לנו מסר, לא אז שער, אז ישיר. זאת אומרת, אנחנו מסמנים את המטרה הסופית. אנחנו לא נעצרים באמצע. אגב, הרבי מבלז אחרי השואה נתן אינטרפטציה מאוד מעניינת למכאן רמז לתחיית המתים מן התורה. הוא אמר כך. אתם יודעים, פה אנחנו נמצאים בשביעי של פסח. לפני שבוע יצאו ממצרים. כמה יצאו ממצרים? בחמושים עלו בני ישראל. אחד מחמישה, 20%, 80% מתו, שואה נוראית. מה קרה? שבוע אחרי זה, העם הזה מסוגל לשיר? מכאן רמז לתחיית המתים מן התורה, אומר. שעם שספג מכת מוות, אחר כך מסוגל לשיר? מכאן רמז לתחיית המתים. תרשו לי לשתף אתכם בחוויה שהיא ממש עכשיו מזכירה לי את זה. וזה כשהייתי במסע בפולין עם תלמידיי לפני 30 שנה כמעט, פולין שבא בני עקיבא. אז אני זוכר אחרי יום שהיינו באושוויץ 2 בירקנאו, אני יוצא ופתאום ברחוק, אני שומע משהו שהייתי בטוח שאני הוזה. שומע שירה. אני מתקרב ואני רואה כמה חבר'ה עומדים ושרים, גם כי אלך בגי צל מוות, לא עירה רע כי אתה עמדי. ולאט לאט מצטרפים עוד, אני חושב ששי, זה המסע ששי היה, אדון קץ, כן? ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, עד שעומדים 80 חבר'ה בפתח אושוויץ, ושרים, ומן המיצר, ועם ישראל חי, והשמש יורדת, ועומדים להתפלל ערבית בפתח אושוויץ. מה אני אגיד לכם, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. אתה אומר, טוב, שמה ישראל, אתה חושב, כמה יהודים פה סיימו בשמה ישראל. ואתה אומר, שומר עמו ישראל עד, ואתה אומר, זה מכאן רמז לתחילת המתים מן התורה. אין? אז זאת אומרת, אנחנו לא נעצרים באמצע. המבט של יציאת מצרים נותן לנו הסתכלות הרבה יותר רחבה. אנחנו באמצע התהליך, אנחנו לא מספרים רק את המקטע הזה, אנחנו מתחילים ומספרים יציאת מצרים, ועכשיו אנחנו עם הפנים קדימה. הגאון הרב סולובייצ'יק, בדומה אולי למה שאמרנו, מנתח דבר נוסף. תסתכלו. במקום מספר 14, המשנה בעשרת פסחים, ממשיכה ומתארת את ליל הסדר, והיא אומרת כך, מזגו לו כוס שלישי, מברך על מזונו. כן, זה הכוס השלישי, שהוא כוס של ברכת המזון. רביעי, גומר עליו את ההלל, זאת אומרת, אומרים את החצי השני של ההלל, ואומר עליו ברכת השיר. אומרת הגמרא, מהי ברכת השיר? רב יהודה אמר, יהללוך השם אלוקינו. אתם רואים במקור 17. יהללוך השם אלוקינו כל מעשיך, וחסידיך הצדיקים עושה רצון נרע, וכל חמת ישראל בלה ידעו, וירו ישמרו ופרו וכו' וכו'. כן? לעומת זאת, רבי יוחנן אמר, נשמת כל חי. כן? סוף מקור 17. נשמת כל חי, מה שרואים כל שבת. אגב, איך אנחנו נוהגים? או, אז כמו מי זה? כמו זה או כמו זה? מה, לא החלטנו? אז אומר הרשב"ם שרבי יוחנן שאומר נשמת כל חי, הוא מתכוון גם נשמת כל חי.
זאת אומרת, ואז רב יהודה אומר רק יעללוך, ואילו רב יוחנן אומר גם וגם, וגם התוסת מסכים איתו. תראו מקור שיש אומר התוסת, אף נשמת כל חי, דאי לא תימא אחי, ענן כמן אבדינן. אם לא תאמר כך, אז אנחנו כמו מי אנחנו עושים? לא, גם וגם. לכן אנחנו עושים כמו רב יוחנן שאומר גם וגם. והרב סולובייצ'יק אומר, למה בעצם צריך גם וגם? ואולי הוא מוסיף, כן, תסתכלו, במקור 18, הוא מוסיף, ולכאורה דברי הרשב"ן צריכים ביאור, למה חותמים בתרוויו יללוך ונשמת? אמי לא סגי בחתימה אחת, מה צריך שתי חתימות? בשביל מה? דבר נוסף, הוא אומר, תסתכלו, אנחנו לא שמים לב, אנחנו אומרים, תעולל הסד, בדרך כלל, אנחנו לא אומרים בלילה הלל. לא אומרים בלילה הלל, באף חג. בליל פסח יש רבים שנוהגים גם בתפילה, זאת אומרת הלל וזה חזין. מה? עם ברכה, יש כאלה אומרים עם ברכה. ואנחנו אומרים גם בליל הסדר. בסדר, עכשיו צריך לדעת, כשאנחנו אומרים בדרך כלל את ההלל, הלל שאנחנו אומרים אותו בראשי חודשים, ימים טובים וכולי, הוא נקרא הלל המצרי, בצאת ישראל ממצרים. אבל ראה זה פלא, אנחנו בליל הסדר מוסיפים הלל נוסף, והוא נקרא הלל הגדול. מה זה הלל הגדול? לעושה נפלאות גדולות, מה שאנחנו אומרים בפסוקי דזמרה דשבת. אז הוא אומר, לא עושה נפלאות גדולות לבדו, כאילו עולם חסדו לא עושה השמיים, תבונה, כאילו עולם חסדו לא רוקה ארץ על המים, כאילו החסדו וכולי וכולי. שואל הרב סולובייצ'יק, אני חוזר למקור 18, הפסקה השלישית. כן? ותו יש לעיין, מהו יסוד החיוב שחייבים לומר הליל הגדול בליל הסדר? מה פתאום אומרים הליל הגדול? דבשאר יום טוב לא מצינו דחייבים לקרוא הליל הגדול, אלא רק הליל. אנחנו רואים הלל המצרי. לא רואים, ומהו החיובה בליל הסדר שחייבים לקרוא הלל וגם הלל הגדול? יוצא עכשיו שאנחנו רואים שני זוגות. עוד מעט גם לחבר ביניהם. יותר נכון הרב סולובייצ'יק יחבר ביניהם. זוג אחד זה שתי חתימות. יעללוך מחד ונשמת כל חי מאידך. וסוג שני, זוג שני, זה מה? זה הלל המצרי והלל הגדול. למה? אז הוא אומר ככה, והנה במועדות וראשי חודשים ובליל הסדר קוראים הלל, וזה נקרא הלל המצרי. ותו מצינו בגמרא שגם פסוקי דזמרה נקרא הלל. דאמרין על אתם, אמר רבי יוסי, יהא חלקי עם גומרי הלל בכל יום. ופרח איני, מה, להגיד הלל כל יום? ואמר מרא, קורא הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. ומתרצינה כי אמרין אני אהיה חלקי בפסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה אפשר להגיד כל יום. הלל המצרי לא טוב להגיד כל יום, רק באירועים מיוחדים. אז הוא אומר שצריך ביאור, מה ישנה הלל המצרי שאומרו בכל יום הוא מחרף ומגדף? זה לא טוב. ואילו פסוקי דזמרה שהוא גם כן הלל, מצוותו לאומרו בכל יום. למה? אז הוא אומר ככה. ונראה דהלל המצרי ופסוקי דזמרה חלוקים ביסוד דינם. הלל המצרי והלל הגדול מדברים על שני דברים שונים. הלל המצרי הוא הלל על הודעה של יציאת מצרים ובחיית ישראל, כמו שאומרים בהלל בצאת ישראל ממצרים. אז זאת אומרת, הלל המצרי הוא סיפור היסטורי. אנחנו מודיעים לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים. ואילו פסוקי דזמרה בעיקרו הוא שבח והודעה על בריאת העולם והאדם. שם זה הרבה יותר רחב. תרצו פה הספקטרום הרוחב, רחב הרבה יותר. אנחנו פחות מזכירים את עם ישראל, יותר את האנושות כולה. עושה שמיים וארץ, יעללו את השם כי הוא ציווה ונבראו. וזה הטעם שאומרים פסוקי דזמרה בכל יום, כיוון שבכל יום הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו מעשה בראשית. אנחנו צריכים להודות לו, לשמחו על כך בכל יום. זאת אומרת, פסוקי דזמרה והליל הגדול זה לא משהו היסטורי. זה התהליך שממשיך כל יום. אתם מכירים את הסיפור שרב חיים בא לרוג את שובר ואמר לו שקידושין זה לא אקט חד פעמי. זה אקט שכל הזמן מתחדש. אז הרוג את שובר אמר לו, מה זה טוב?
אז רב חיים אמר לו, לא, גם המזל טוב מתחדש כל הזמן. לא צריך להגיד מחדש. אין? מעשה בראשית מחדש בטובו, אז לכן פסוקי דזמרה, הלל הגדול צריך לומר, כן, הוא ראוי לכל יום. אין? אבל הלל המצרי, לעצור ולהסתכל על ההיסטוריה, זה לא כל יום, אני חי את ההיסטוריה. אין? וממילא, אז מי שאומר כל יום, אז זה רק מוריד את הזה. אשר על פי זה, אם בפסקה לפני האחרונה, יש לבאר דברי הרשב"ם. הלל המצרי חותם בחתימה השייכת לו, דהיינו יללוך, אבל הלל הגדול יסודו מדין עשה בראשית, לבין חתימתו נשבר. עכשיו תראו איזה יופי. הלל המצרי, בקור 17, איך אנחנו יודעים? יללוך השם לוקר הכל מעשיך, וחסידיך צדיקים עושה, וכל עמך בית ישראל מרינה יהודו וישבחו. פה אנחנו מציינים את חלקו הייחודי של עם ישראל. לעומת זאת, בנשמת כל חי. מי זה? זה נשמת כל חי. כן? אז זה כולם. ובאמת הוא אומר, כד נעיין בטוב הנחזה, זה בחתימת של הילוך אומרים, וכל עמך בית ישראל יודו. ואילו בחתימה של נשמת, רואים נשמת כל חי. והיינו טעמה, בליל המצרי, שואל יציאת מצרים חרת ישראל, המודים ומשבחים עמך בית ישראל. אבל בפסוקי די זמרה, כל חי מודים על בריאת העולם. הסבר נפלא. אז אנחנו מבינים עכשיו את הכפילות של הברכות ואת הכפילות של ההללים, כי יש לנו ספקטרום הרבה יותר רחב. יש לנו האחד, הלל המצרי, והוא ההסתכלות. אבל הלל המצרי צריך לפקוח לנו את העיניים שהקדוש ברוך הוא ממשיך ומנהל את העולם בכל יום עד הגאולה העתידה. לא מספיק להסתכל אחורה, לא מספיק לומר הלל המצרי, צריך גם לומר הלל הגדול. וממילא אנחנו פותחים את יציאת מצרים, תרצו עוד בטרח ושלפניו, עוברים דרך לבן הארמי, כן? יורדים למצרים, מגיעים להר סיני, אבל עם הפנים קדימה, ולכן לא ייפלא שאנחנו חותמים את ההגדה בנרצה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. התחלנו בטרח, עברנו במצרים, היינו, תראו איזה טיול שנתי חביבי, היינו במרגלות הר סיני, ובעזרת השם לשנה הבאה בירושלים הבנויה. טלפון, טלפון.